בערבו של יום אביב בהיר בשנת 1973 נפרד הנשיא זלמן שזר מתפקידו ומכנסת ישראל. הנשיא השלישי של מדינת ישראל היה מהבולטים באנשי דור המדינה שבדרך והשנים הראשונות שלה. הפרידה שלו מהתפקיד היא גם ביטוי לסופה של תקופה. זו הייתה אחת ההופעות הציבוריות האחרונות של שזר בתום שליחות ציבורית ארוכה ואחרי 10 שנים בכהונה הרמה ביותר. הנשיא הנכנס והנשיא היוצא ייכנסו אל אולם המליאה ואז תשמע תקיעת שופרות. תקיעה גדולה לכבוד הנשיא הנבחר והנשיא היוצא של ישראל. בשעה מסעה זו של פרידתי מעם המשימה הגדולה שהועלתם להטיל עליי לפני 10 שנים ואשר ניסיתי בכוחותיי הדלים לשאת בה כל הימים מאז, אין בליבי ברכה יותר ממצה לארצנו מאשר ברכת השלום, כי יום השלום האיתן והצודק, אף על פי שיתמהמה בו יבוא ובילה הרצח לנצח. והמהפכה הגדולה שהתחוללה בתולדת עמנו מאז נעץ העולה הראשון את מחרשתו באדמת אבות נועדה להיות מהפכה של שלום. הפלגה ארוכה בת 12 יום הגיעה לחוף מבטחים. שניאור זלמן רובשוב, סטודנט צעיר ונלהב, עלה לארץ. כל חייו לא שכח את היום שבו דרכה רגלו לראשונה על אדמת הארץ בנמל יפו, ואת המפגש הראשון שלו עם החבורה העליזה והתוססת במרחביה. מיפו יצאנו למרחביה. במעלה הגבעה נתגלתה לפנינו כל חמדת הקבוצה הצעירה על שורת צריפיה וקבוצת אוהליה הסובבים את החושה שהפכה למטבח ובית אוכל הקבוצה. בשוב החברים, עם בוא הערב, מן העבודה המפרכת, פרצה סופת עליצות וחדוות נעורים, ובתוך העמולה התוודעתי ראשונה אל הקבוצה הצעירה שבאתי להצטרף אל שורותיה. הימים היו ימי דייש. מורי לחקלאות העמידני ליד מכונת הדישה עם הדף קטן בידי לכוון בו את כילוח הזרעונים. העבודה לא דרשה מאמץ, אבל החמסין צרב ללא חמול. לא נשארה לי ברירה אלא לחלוץ את נעליי. למחרת התפרסם קלוני ברבים. הבנות התלוצצו על הסטודנט בגרביים. והסטודנט בגרביים נעל ערב אחד את נעליו, והלך כל הלילה ממרחביה לכנרת להגשים חלום ולפגוש את מורה הדור, ברל כצנלסון, בגבעה שמעלה גם. עם עלותי על הגבעה, הכנרת הבהיקה לקראתי בכל תוהר כחולתה השלווה. והנה נפתח השער, ומהחצר יצאה בסך עדת אבזים לבנים רועשת וגועשת, ומאחורי העדר רואה תימורה, צחורת סמלה וכחולת עין. זאת הרואה הייתה המשוררת רחל. קולה שווה את ליבו של זלמן. ולא רק את קול תרועתה שמענו, כי אם את ההד העצום שענה לעומתה מעברים. אותו הד נאורים של המפגש הראשון המשיך להדהד בשירי רחל ובשיריו של שזר.
ברית ההד הקרותה בינינו לא יכלו לצבעות הימים. עוד מאיר בתהומות ליבנו זכר אז, טהור ותמין. על ההר הם עומדים השניים, גיל חיים בה פורץ וממריא, הוא חיוור ועמוק עיניים, חן שקט של נער עברי. הזמן הקטן שעשיתי בארץ בביקורי הראשון, אני קורא לזה ביקור הביקורים, כשהייתי פועל בכנרת, זה הזמן הדביע את חותמו הרבה על הדברים. ואחרי הכנרת, ערס תנועת העבודה, תפילת תשעה באב בכותל המערבי. דמעות רותחות שוטפות ורוחצות את אבני הכותל הזה. הנך חש ומרגיש כי נפשך משתזרת מחדש לתוך הערג הנצחי בין 2000 שנה. זרם חי של מבטים אורגים מלאי אהבה, געגועים בלתי ברורים, דמעות וחיסופים חרישיים. ובשפה הזאת מדבר העם מתוך הגלות בכל הדורות אל שריד המולדת הבלתי נשכחת. הלו, רק לפני חודש ימים באתי הנה, כתב לי ידידו זרובבל, ובכל זאת מרגיש אני כאילו עזבתי מולדת ששורשי בה. הריחותי כבר ריח מולדת, וזה די בשביל לעשות את החיים בחול לבלתי אפשריים כלל. מי שעלה עם מטען כזה של עברית, אי אפשר לומר שבא בחוסר קול. אם תרצו, אפשר להתחיל את הסיפור בעיירה רוסית קטנה, מיר שמה, בפלך מינסק. ליהודה לייברובשוב נולד בן. הבן נקרא על שם האדמור של סבו, החסיד שניאור זלמן. ב-1905, כשהיה נער בן 16, היכה נחשול פרעות את יהודי מזרח אירופה, והוא גייס את חבריו להגן על העיירה. כעבור שנה הוזמן לוועידה החשאית של פועלי ציון במינסק, שם פגש את יצחק שמשלביץ', לימים יצחק בן צבי. בן צבי התפעל משליטת הנער משטייבץ במכמני היהדות והספרות העברית, וגייס אותו למערכת העיתון המפלגתי בווילנה. שני הצעירים לא העלו בדעתם שיבוא היום והם יהיו נשיאים בישראל. זלמן שזר ורחל נפגשו באקדמיה שהוקמה במטרה להכין דור חדש של חוקרים צעירים במדעי היהדות. אחד התלמידים באקדמיה היה זלמן רובשוב, אלם בן 18, והוא דווקא לא בא מישיבה. הוא הגיע לפטרבורג ישר מבית הסוהר. באותה עת נאסר רובשוב באבון פעילותו העיתונאית שהוגדרה חתרנית. מיטה קילאו פנה לברון גינצבורג ובעזרתו התקבל לאקדמיה לחוכמת ישראל בפטרבורג. באקדמיה פגש את רחל קצנלסון מבוברויסק, שיום אחד תהיה רעייתו. הפגישה בין רחל וזלמן נעשתה לפי הכתוב כאן במכתב, בפגישה מקרית, במבט עין שהדליק את השלהבת, כמו שהוא אומר, את הדלקת את השלהבת. הדלקת את השלהבת בלבבי, וכשהתלקחה עזבתיני, וככפיר שחול ורעב, הנני מתפרפר גלמוד בחדרי, ונפשי הרעבה טובעת את אלבונה, אורגת לקרן אור אחת של עינייך הבהירות, לסערה אחת מקבוצותייך המוזהבות, לבצחוק של שפתותייך החכליליות, ונפשי שואגת לנשיקה. והשלהבת המשיכה ובערה למעלה מ-60 שנה. לא שלא היו משברים, פקפוקים, פרידות, כדרך הטבע, אבל באיזשהו מקום המוקד של השלהבת נשאר. ב-1913 שלח אותו הברון גינצבורג להשתלם באוניברסיטת פרייבורג. שם פרסם את מחקרו על השבתאות. הוא התכוון להצטרף לרחל קצנלסון שעלתה לארץ. את מכתבי האחרון הלא קיבלת, וכבר יודעת עד כי עולה אני בעוד חודש ימים לארץ.
מלחמת העולם הראשונה שיבשה את תוכניותיו, הוא נאלץ לשהות בברלין בכל עת המלחמה כנתין של ארץ אויב, ונחלץ לפעילות ציונית בקרב פליטים יהודים, צעירים ובני נוער בגרמניה. הוא החשיב מאוד את הפעילות הזו. שמכל המעשים שאני מברך היטיב, היה השתתפותי בהקמת החלוץ. אני חושב שהוא עולה על כל מיני דברים שאני יכול למנות בחיי. ההחלטה של רחל לראות את הקשר עם זלמן רובשוב כקשר של קיימה, נפלה דווקא בהיותה בארץ ישראל והוא בגרמניה, במכתב. הצהרת בלפור והמנדט באו בשעת רצון נדירה ליישוב העברי והשערים נפתחו. זלמן רובשוב הגיע ב-1920 עם חברים מהמועצה העולמית של פועלי ציון. בבואו ערך דוח שכותרתו די ארץ ישראל ארבייט, ארץ ישראל העובדת, ביקורת חריפה על הציונות הבורגנית הנצלנית המשעבדת, עם חזון הקמתה של מדינה סוציאליסטית על יסודותיה של חברת פועלים דמוקרטית ברוח אותם ימים. באותה עת נסע לאישה את חברתו רחל קצנלסון. אחד החלומות של זלמן רובשוב היה שהרב קוק יסדר את הקידושין בחתונתו. הוא פנה אל הרב קוק, הוא ביקש ממנו, והרב קוק הסכים. אבל הוא התנה תנאי אחד, שרחל קצנלסון, בהיותה אישה, תוציא את שמה מרשימת המועמדים לאספת הנבחרים. לתנאי הזה, כמובן, לא רחל ולא זלמן יכלו להסכים. שזהר מצא את מקומו בשורה הראשונה של הנהגת תנועת העבודה לצד בן גוריון ובן צבי. הוא היה במרכז הפעילות לאיחוד תנועות הפועלים ולהקמת הסתדרות העובדים הכללית. אספות ההמונים של עידן שלפני הטלוויזיה הלמו את כישרון הנאום של שזר. הוא כבש לבבות בארץ ומחוץ עלה במחוות הגדולות שלו, בקולו הניסה ובשפתו העשירה. העורך והעיתונאי עזריאל קרליבך כתב על נאומיו של שזר שהם כמעיין המתגבר. הוא נאם בהתרגשות סוחפת כשכל איבריו מביעים מחשבותיו. מיד האופקים הולכים ומתפשטים, מתנשאים, מתגעשים עד שגרונו אינו מדביקם עוד וידיו אינן משיגות עוד, כי הוא אל אופקים לא נודע, הוא יפליג וממרחקים יביא להט. בלהט הזה נרתם שזר לשליחות החשובה של העלאת חלוצים מאירופה. בשקט שלפני הסערה, מפולין שלפני הרעש, כתב על המשימות הקשות. הימים ימי טלטול לי. לעתים רחוקות הנך נתקל בצעיר, צעירה או חבר צעירים שבשבילם כדאיים כל הטלטולים והדיבורים. היום יש לי הרגשה כי מצאתי. עיירה נידחה בגליציה. סידרתי פה קבוצה של חלוצים בת 20 איש העומדת כולה לעלות. הוא שב משליחות זו בשנת 1924 להצטרף למשפחתו. הוא נבחר עם חיים ארלוזורוב לוועד הפועל של ההסתדרות, הוא מונה חבר במערכת דבר. ב-1927 יצא שזר בשליחות לאמריקה לגייס תרומות להסתדרות. הוא נשא נאומים חשובים בקונגרסים הציוניים, ובקונגרס שהיה ב-1935 בלוצרן התריע על מצבה של יהדות הדממה. כולם מיוצגים כאן, ואולם איך נשכח כי שבט גדול מאמנו נעדר ממקומו בקונגרס זה? מאחורי חומה גבוהה חי ברוסיה עולם יהודי וציוני אילם. אל לנו לצאת מן הקונגרס מבלי שנקנה לעצמנו את הביטחון, כי הבנים ישובו למצוא את מקומם גם בקונגרס וגם בארץ ישראל העברית. את רוב ההרצאותיו באמריקה נשא ביידיש. יהודי אמריקה מבינים יידיש, ורבים גם אינם מבינים שפה אחרת מלבד יידיש. אבל יחד עם זה, לא תיתכן משלחת הסתדרותית לאמריקה שאין בה לפחות אחד השולט באנגלית. כך הכיר
את שולמית נלדי, המתרגמת האישית, שליוותה אותו במשך 40 שנה. בשנת 34, כשעלינו מתל אביב, מניו יורק, פגשתי את שזר, שחיפש אז מורה לאנגלית. נפל בגורלי להיות המורה הזאת וללמד אותו, כי האנגלית הייתה נחוצה פתאום למנהיגי היישוב. באביב של שנת 1931 נפטרה רחל המשוררת ונקברה על שפת הכנרת. אהבת הנפש הזו מצאה ביטוי בשירים רבים שכתבו שניהם. דיאלוג שנקטע בצו הגורל. הנה אקח את מבט עיניך, עוצבו השקט, צחוקו המאיר, הרוך הברוך הרועף ממך, הרופא לליבי כמרחב הניר. יש הרבה שירים שהם כאילו תשובות לשירי אשר רחל, או להפך, שירי אשר רחל היו תשובות לשירים שלי. והדברים נכנסים ככה. כדי להגדיל את קהל הקוראים של רחל ולהביא את דברה לציבור יהודי רחב, תרגם שזר את שיריה ליידיש. נתמסרתי מיד לעניין, למרות כל עסקנותי ועייפותי, בלילות, ברכבות, בין נאום לנאום, תיקנתי ותרגמתי עוד. סיזה אורם ממתונה, יואיך וייסס ממלנד. נורה אורם ממתונה, עוד גברך דיין טוכטרס הנט. בלויז איוב אל שראי פון סימחה, ונסטות דיין טוג אשיין, בלויז אשטיל פשטיקן ויינן, אויף דיין פיין. פעם נערך ערב לשירי רחל בחן הירושלמי. מיכל ואני התלווינו ילדות, ואני ציפיתי לאיזה ערב עם ניחוח של כנרת ורחל, והנה זמרים צעירים, לחנים לא מוכרים, כולם בקצב וברעש. ואני ככה הרהרתי לעצמי, מה לרחל ולכל השירים האלה? כשיצאנו סיפרתי את רשמיי. הנשיא חלק עליי ואמר, אין דבר טוב, טוב שניגונים חדשים וזמרים צעירים חוזרים אל שירי רחל. כך השירים האלה אולי יתקיימו. כאן הודפס העיתון הנפוץ ביותר בארץ ישראל, עיתון שהשפיע על הציבור וביטא את הדעות המובילות של היישוב המתחדש. לוקחתי להיות חבר מערכת הרב. היינו חמישה חברים, וזה היה משה שרת, משה בינסון, קומבן ברו, וזכאי. חילוקת עבודה הייתה כזאת. בינסון היה על העולם הלא יהודי. שרת היה ממונה על העולם הערבי. עליי הוטל העולם היהודי. העיתונות היהודית והפוליטיקה בעולם היהודי ועולם הציונות והעולם הספרותי, וכל אלה כמובן ברל היה עורך, אבל האחריות הבלתי אמצעית היה עליי. אם ברל, העורך הראשון, היה מורה הדרך, שזר, העורך השני, היה שליח הציבור. וככה תיאר אותו צייר המערכת נחום גוטמן. בשעות הבוקר המוקדמות היה מופיע העורך זלמן שזר לבית דבר, בהילוכו החגיגי החופשי, היה פוסע ועובר בזריזות בין השולחנות העמוסים עופרת, משקפיו נוצצו בתימהון של אדם שזה עתה ירד מאיזה מרומים, משלח ונועץ מבטים חמים של עיניים ערות ושוחרות ידידות. שזר נטל חלק בהנהגת מאבקי היישוב העברי בארץ, הן כמנהיג פועלים והן כעיתונאי בכיר, המשפיע על דעת הציבור ודבריו נשמעים ונקראים. הטראומה של רצח חיים ארלוזורוב מלווה את דברי ימינו בארץ יותר משנות דור. בהלוויה הגדולה נשא שזר דברים נרגשים, ביטא את הכאב ואת הזעם, וספד לידיד נפשו, שהיה כמוהו איש המעשה וההגות, לוחם
ומשורר. בשירו האחרון כתב בעברית, אנוכי אמות והדורות הבאים ילחמו אחריי את ריב אלוהים. רצה הגורל האכזרי שאנחנו נלחם גם אחריו את ריב האלוהים כאשר ציווה. ב-1939 פרסמה ממשלת המנדט הבריטי תקנות שמגבילות את התפתחות היישוב היהודי בארץ. שזר ביטא את מחאת היישוב נגד ספר הגזרות. הספר הזה הנקרא לבן, ספר חרפה הוא לאנגלים, ספר התעללות בצורכי עם ישראל וספר ההרס לארץ ישראל. ידעו זאת זו ממאי התוכנית, כל המרים יד על העלייה העברית אל הארץ, הרים את ידו על היישוב העברי בתוך הארץ, כי העלייה היא חיינו. מותו של ברל פער חלל גדול במנהיגות היישוב. בדברים שכתב שזר לזכר רבו, אפשר לראות הד לדרכו שלו. הוא לקח את העת כשם שלקח פעם את המעדר, וכשם שלקח אחרי כן את הרובה. הוא לקח את העת משום שזה היה נשק לגדל בו את מחנה המגשימים, ללקדו, לחנכו ולהקנות לו את הכרת ייעודו. בתום מלחמת העולם השנייה יצא לאירופה ופרסם בדבר את כאבו על הקהילה שחרבה. הייתה פולין חסידית ולא נשאר אפילו אדמור אחד בכל פולין. הייתה עיתונות יהודית בפולין, עתה אין אף עיתון יומי אחד. ויש רק דפוס יהודי אחד בכל המדינה, והוא נמצא בלודג' ובו נדפסים הדו-שבועונים היהודים של כל המפלגות. ותיתי לה לתנועת החלוץ שהקימה רשת בתי ספר עבריים, ובה מתחנכים 800 ילדים. זהו כל הרכוש. חרב הבית בו שוטלתי, נערף העץ בצילו גדלתי, קובים אורים איתם התחלתי, חולל הקסם לא ייחלתי. ב-1947 ייצג שזר את ההסתדרות בפני ועדת האום וקרא לחבריה, שלחו את עמי. הכישו הצלה, הסירו כבלים, תנו להקים את המדינה העברית. תנו לנו להיפגש עם עמי ערב כעם שווה עמדה ושווה עצמאות מדינית. שזר זכה להיות במשלחת שחוותה את ליל ההצבעה המפורסמת, הצבעה על תוכנית החלוקה. ביום שבו תם המנדט הבריטי, כתב שזר מאמר מערכת מיוחד. אחת היא הזכות הגדולה והבלתי נשכחת של השלטון הזה המסתיים היום. עם תומו, ייתם שלטון הזרים בארץ ישראל. ועוד ביטוי שזרי אופייני, ביום שבו נולד צבא ההגנה לישראל, כתב תזכורת לתכלית קיומו של הצבא. בעצם יום כף סיוון, היום שבו החל לפני 300 שנה, טבח חמלניצקי ביהודי אוקראינה, קם צבא ההגנה לישראל. ומדינת ישראל חשפה לעין כל את זרוע עוזה. יום הזיכרון לראשית חולשתנו יהפוך ליום ראשית התעזרותנו לגבורה לנצח נצחים. אחרי הבחירות הראשונות שהיו ב-1949, נבחר שזר להיות חבר כנסת מטעם מפאי וחבר ממשלה כשר החינוך והתרבות. המשורר נתן אלתרמן כתב הערכה משלו על חברי הממשלה. פעם תיכתב ההיסטוריה של הממשלה הזאת. וימצא כי מעטים, מעטים מאוד היו אלה אשר שיעור קומתם אף הספיק להם להזדקף ולראות את המשימה. ובין מעטי המעטים שקומתם גבוהה כל צורכה, יזדקה רב זלמן. וככה כתב אלתרמן בטור השביעי שלו בדבר. וביום הראשון בבוקר, השמש תצחק טובה, וילכו כל תינוק ותינוקת לקיים חוק חינוך חובה. ודרורים במדינה יצפצפו, וקולן מסתלסל ומפחפך, ועם כל הילדים לבית ספר, איזה ביאלי קטן ילך. יבוא זמן וספיח יכתוב הוא ויתאר את הבוקר השר, ויתאר איך הלחס ברחוב הוא לחדרו של רב זלמן שזר. גולת הכותרת של עשייתו הייתה הגשת חוק חינוך חובה חינם, כך אמר. פה בחוק כתוב לימוד חובה, ולי נדמה שזה לימוד זכות גדולה על היישוב ועל המדינה, שעוד השנה ובמצב שאנו נתונים בו, אנו ניגשים ברצינות גמורה לבצע את היקר בחזונות, לבער את הבורות ממדינתנו,
שלא יישאר בקרבנו ילד מחוץ לחוטלי בית הספר. לפוליטיקה חוקים משלה, כידוע, בן גוריון שאף לחינוך ממלכתי אחיד לכל ילדי מדינת ישראל, אך לא כולם הסכימו. השר שזר נטה לתמוך בתביעת הדתיים, לאפשר מספר זרמים בחינוך. לבן גוריון הייתה השקפה, צריך להיות בית ספר מטיפוס אחיד. ואיך הוא אמר לי, מה אכפת לך שהילדים שלי, כך אמר לי בן גוריון, בשעה של אותו הוויכוח, שהילדים שלי ידעו גם קריאת שמה. אז אמרתי, אתה בדעה שצריך להיות בית ספר אחיד, אני לא יכול להסכים שהמחנך של הילדים שלי יהיה איש לא דתי. הוא אומר, למה? מה אכפת לך אם לומדים? לא כולם לומדים תנ"ך. אמרתי, תראה את ההבדל. נניח אתה המורה של הילדים שלי. אתה מלמד תורה, מתחיל בראשית, טוב, בהתחלה, בראשונה, בסדר. ברא, יצא, עשה, גם כן. המילה השלישית זה אלוקים, ואתה תתחיל לגמגם. מי שמגמגם במילה השלישית בתורה לא יכול להיות מחנך של ילדים שלי. בתום הוויכוח בכנסת הודיע שזר. הכרזנו עכשיו על חופש ההרשמה, וכל אב צריך להגיד באיזה זרם הוא רוצה. עוד יום יבוא ונתגאה על כך שבאווירה של חופש הקימונו את החינוך במדינתנו. בשנת 1951 סיימה גולדה מאיר את תפקידה כשגרירה ראשונה של מדינת ישראל ברוסיה. ואז עלתה הצעה שיחליף אותה בתפקיד הזה זלמן שזר. וכמובן ההצעה הזאת היה בה משהו מאיזו התגשמות חלום. הוא חלם להחזיר לגוף של העם היהודי את יהדות רוסיה שנקטעה במהפכה הבולשביסטית. והוא אמר את זאת בכל הפתוס, בכל האמונה שלו, ברעיונות, בעיתונות, ושמו לב לזה במוסקבה ואמרו שאותו אין רוצים. במותו של יצחק בן צבי נקרא בן גוריון לבחור יורש בשיעור קומתו של הנשיא השני. לאחר פטירתו של הנשיא בן צבי, אמר לי בן גוריון, שהייתי אז מזכירו, אמר לי, נדמה לי, אני חושב, שחוץ מבן צבי אין עוד מישהו במפלגה שאין לו שונאים כמו שזר. ואני חושב ששזר יכול להיות נשיא. יש לו תכונות מתאימות ואין לו שונאים. אולי תיגש ותקרא לו שיבוא ונשוחח על זה. הוא אמר, שזר ענה לו שאיננו חושב שהוא מתאים, זה מתיר עליו אימה, התפקיד הזה, אבל הוא מבקש יום-יומיים זמן כדי לחשוב, להרהר בדבר, להתייעץ. החזרתי אותו ברכב לביתו, וכשירד מהמכונית אמרתי לו, נו, שלום, כבוד הנשיא, אז אמר לי, לא, אתה תמיד תקרא לי זלמן. במה ייקף לכם על האימון ועל הכבוד? במה אדע כי אהיה ראוי להם? מה אשיב לאדוני כל תגמולו היא עליי? בענווה ובחרדה רבה אני מקבל את גזר דינכם. אני שניאור זלמן בן שרה ויהודה ליב שזר מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה ולמלא באמונה את תפקידי כנשיא מדינת ישראל. עלי על כס הנשיאות והצלח. יחי הנשיא! לברך את עירי, את תל אביבי, בברכת מזל טוב.
כל מה שהוא היה איזשהו גורם רוחני לעם ישראל לדורותיו, בהיסטוריה שלו, הוא היה ספוג בו. גם חבריו הכירו בייחודו. נתן לנו סמל לכל מה שהיה בעם, לכל מה שישנו. וביום הולדתו ה-70 כתב לו בן גוריון. אתה נראית לי תמיד קצת יוצא דופן, הווייתך כרוכה בשני עולמות, עולם העשייה היומיומית של מטה ועולם ההגות של מעלה. הוא חי בעולם ישן. הוא לא שמע ולא רצה לשמוע על סופרי צללים שיכתבו בשבילו. דבר כזה לא היה קיים לגבי דידו. רק פעם אחת אני זוכרת שהוא ביקש ממישהו לעבור על מה שהוא כתב. זה היה ביום או בשבוע הגורלי של בואו של האפיפיור לישראל. וביקש שאבא אבן, שהיה המומחה, יראה מה שהוא כתב ויאשר את זה. בחורף של שנת 1964 ראתה מגידו שבעמק מפגש היסטורי. האפיפיור פאולוס השישי הגיע מירדן לבקר בארץ הקודש. נשיא המדינה קיבל את פניו. העולם חסד ייבנה, בינינו תחזנה. יהי בואו אלינו לברכה ולשלום. היומן העמוס זימן לו מפגשים עם מלאכים, נשיאים ואורחים רמי דרג מרחבי תבל. אל צריף הנשיאות באו אנשי רוח, אישי ציבור ומנהיגי העדות בארץ. חיילים מצטיינים לחצו את יד הנשיא ביום העצמאות, ועמך ישראל נהרו לבקרו בביתו הפתוח לציבור בסוכות. בימי חג המימונה ירד הנשיא אל העם, ובגמר הגביע הופיע וברך ברכת תחזקנה הרגליים הבועטות בכדור. שעות של נחת היו לנשיא כאשר מסר לידידו לוי אשכול את כתב המינוי לראשות הממשלה, ולאחר מות אשכול לגולדה מאיר. היו שעות רבות של שמחה, אך גם רגעים קשים ועצובים של פרידה מידידים ושותפים לדרך ולחזון. ואני רק רוצה להיפרד מידיד יקר, מאדם אציל, מחלוץ תמירי, מאחד ממיטב האנשים אשר קמו לנו. שלום, לפיתוח ולשגשוג. דיפלומט ראשון במעלה והמעולה בשגרירי הרצון הטוב שלנו, הגדירה אותו העיתונות כאשר שב ממסע בן חודשיים בארצות דרום אמריקה ובארצות הברית. אל המסע יצא עם רעייתו רחל. התחנה הראשונה הייתה בבירת אורוגוואי ב-17 ביוני 1966, במסגרת מאמצי ישראל להדק את הקשרים עם מדינות העולם השלישי. אלפים המתינו למעבר השיירה למרות הגשם הסוחף. שזר זכה להיות אזרח הכבוד הראשון של מונטווידאו, והנה יחזר למרגלות אנדרטת הגיבור הלאומי חוזה ארטיגס. במרחק שעתיים מהבירה שוכנת ויניה דל מר. בנאום חגיגי ביידיש שזר חנך בית כנסת ובית ספר של הקהילה היהודית במקום. הוא התרגש לראות יהודים שליבם רחב וקומתם מזדקפת למראה דגל ישראל. המפגשים עם יהודי התפוצות היו חשובים לשזר לא פחות מהתקסים המפוארים בהם התקבל. שזר הסביר פנים, העיר פנים, והשאיר רשמים עמוקים על מערכיו באורוגוואי, צ'ילה וברזיל. בניו יורק, שהיא הרי במידה רבה עיר יהודית, זכה שזר לקבלת פנים מיוחדת. ג'ון לינזי, ראש העירייה, קיבל את האורח רם המעלה. במרכז האום קידם את פניו המזכיר הכללי אוטנט. שזר העלה זיכרונות מההצבעה הגורלית להקמת המדינה, כאשר כל הקשרים והמאמצים הגיעו עד קצה יכולת ההשפעה. אישית, אני גם נהניתי מההתנדבות המרובה, המפרקה בקרב יהדות ארצות הברית לכל גילוייהם.
הם עושים את זה לא סתם בשביל עזרה ליהודים, אלא משמעים עושים את זאת בשביל, בשביל העצמאות היהודית, שהיא אחת ויחידה, ואין לו, אין לו, אין לו אחות בעולם. פגישה בלתי מתוכננת נוספה ליומן המסע. הנשיא ג'ונסון שלח את סגנו להזמין את הנשיא שזר לביקור מיוחד בבית הלבן. הביקור הרשמי למחצה זכה לכל גינוני הטקס. בשיחות אישיות הבהיר שזר שהעם בישראל למד למדוד את ההבטחות במידת ההגשמה, ואין להוליכו שולל במילים יפות. ג'ונסון הקשיב בעניין והבטיח, יחסינו יישארו הדוקים, ראה בידיד. בשבטו על בימת הכבוד במצעדים הצבאיים, אולי נזכר שזר בקומץ הנערים שארגן להגנת יהודי העיירה מפני פורעים. והוא חג גדול לישראל סבא, שנשא בליבו את תקוות העם לאורך הדורות, ויגר ויצר בתוכו את כל ניצוצות כיסופי הגאולה וערכי הקודש של עצמאותנו הרוחנית, עד שבשעת רצון היסטורי הניף מתוכם את אבוקת החירות של חידוש עצמאותנו המדינית. ערב פרוץ מלחמת ששת הימים יצא הנשיא שזר לביקור ממלכתי בקנדה. גיוס המילואים החל ביום הנסיעה, אבל הנסיעה קוימה להוכיח כי ישראל אינה ססה לקרב ופניה לשלום. כשהוקמה ממשלת הליכוד הלאומי בראשות לוי אשכול, ביטא שזר את התקוות שתלו במקימיה. היום חיזקנו את ידי מגיני ישראל העומדים במערכה וליקדנו את האומה בעורף. שישה ימים נמשכו הקרבות, ובתומם זכה להיות נשיא ראשון בירושלים השלמה ולארח את האלופים המנצחים. מעל פסגת הר הצופים, במעמד הנשיא, העניקה האוניברסיטת תוארים של דוקטור לשם כבוד לנשיא ולרמטכ"ל. כאשר נותנים לי דוקטור כבוד באוניברסיטה, אז יש לי אולי אילוזיה לחשוב, אולי באמת, אולי באמת, אולי זה לא משחק. בכל הזדמנות, ובמיוחד בימי העצמאות, ביטא שזר את שאיפתו, שאיפת ישראל, בשלום. גם השנה חוגגת מדינתנו את יום עצמאותה, כשהשלום עוד לא בא לשכון. יום חגנו זה נשאת ברכת כולנו אל אחינו ואל בנינו בצפון וברי גולן, לאורך הירדן ועל חופי ים סוף ומול התעלה. בכל פינה שעורבת הסכנה תיבורך היד השוחכת והגוננת. ארברצות אדוני דרכי איש, גם אויביו ישלימו איתו, ישלימו דווקא, ולא רק יירתעו ויתפררו ויהפכו לחדלי אנשים, אלא כשווה עם שווים יישבו ויחריטו ברית שלום. אמונתו בשלום שיבוא הייתה מבוססת על תקוות הנצח של העם היהודי, על התפילה והשאיפה של דורות להגיע אל השלום ואל הנחלה. איש חסיד היה שזר, לא דתי במושגים המקובלים, אבל בהחלט מאמין, שומר מסורת של תודעה יהודית עממית. הוא היה יוצא דופן בתנועה שחרתה על דגלה מרד בדת ובמה שהיא מסמלת. כששאלים אותה, מה מידת החסידות שלך? אז אני עונה על זה, סבא היה חסיד. זה לידי. אבא היה חסיד. אבא של סבא היה תלמידו של מורד הקטן. היה בו מן השורשיות, לאו דווקא שמירת מצוות על כל התרי"ג והפרטים הדקדוקים,
אבל שורשיו, יניקותיו, היו בחסידות של חב"ד. הוא הקים בית כנסת במשכן הנשיא, וחתם בכתב ידו על ספר התורה שהוכנס למקדש מעט שבנה בהיכל. אתה לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתחינו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. שעות יפות בילה בשיחות נפש אצל הרבי מלובביץ'. בביקוריו בניו יורק עורר שמחה חסידית חבדית עם מחלוקת מבית על כבודו של מוסד הנשיאות. כשהוא היה בארצות הברית, כידוע, הוא נפגש עם הלובביץ'ר, עם הרבי, והוא הלך אל הרבי. הייתה בעיתונות שערה גדולה והייתה ביקורת עליו, למה הנשיא הולך אל הרבי, למה לא הרבי ילך לנשיא. אני אישית התנסיתי בכך כאשר הוצע לי לפגוש את הרבי כשהייתי בניו יורק, אני אמרתי שישמח מאוד לקבל אותו, אבל אני לא הולך אליו. טוב, אבל אני לא הייתי חסיד חב"ד. בילדותו שמע מפי מתנגדים לרעיון הציוני כי עתידה הציונות להיעלם כפי שקרה לשבתאות. ובראשית הקשר עם ארץ ישראל ועם תקוות ישראל להתחדשות זה היה בתקופה בתנועת שבתאי, מסולף ובצורה מאוד מאוד ימי הביניימית. הוא חיפש את רגעי האור של התחייה הרוחנית בגולה והאמין שאין גאולה בלי עלייה. בחיבורו סופרו של משיח ראה בשבתאות תנועה נהדרת שראשיתה חלום לאומי גדול, חלום תחייה שהתפתח מתוך מצוקת העם בגולה. ב-1964 הוענק לנשיא המדינה פרס ביאליק על ספרו אור אישים. בספר מסות על יוצרים, סופרים, מנהיגים ופועלים שפתיל חייהם האיר את מנורת תקומתנו. שזר האמין שמנורת הדורות ממשיכה להפיץ את אורם. כשהייתי ילד כתבתי ספרים. אני הייתי עורך של עיתון, קראתי לו לעיתון הירחון. הוא היה מופיע כל חודש כליון, והוא היה עשוי בערך כדמות המיליץ או הצופה, באותה הזמן שנרפל בגד עיניי, ושם הייתי גם הפיליטוניסט, גם המשורר וגם מספר. זלמן שזר היה איש ספר במובן הרחב ביותר של המילה. הוא כתב ספרים ושלט בשפה העברית על כל מכמניה. את הקשר עם ידידיו הסופרים שמר וטיפח כל שנות כהונתו והיה אורח מבוקש בכל אירוע ספרותי. פתיחת בית שלום עליכם בתל אביב עוררה בו את זיכרונות העיירה, וכתב יד של הסופר שהוברח מרוסיה ממש ריגש אותו. זה נקרא גוטמורגן, ופה הציורים המפורסמים שלו בשעת המחיקות, הענייה והציפור, וככה הוא נוהג לקשט את כתבי היד שלו, בעיקר בשעה שהוא היה משהו מוחק, היה הוא הופך את המחיקה ליצירה אמנותית. זה היה כשהוא היה עורך דבר, ובאתי לבקר אותם בשכונת הפועלים, וקמנו בבוקר, והדוד לקח את המקל, נוסע למערכת, ואנחנו פוסעים לאוטובוס מספר 4. מתקרבים לתחנה והדוד שואל, את קראת את השיר אנה בלי של אדגר אלן פו? ואני אומרת לו, לא. עוצרים, והוא אומר, עכשיו חוזרים הביתה. ואני אומרת לו, דודי, אתה נוסע למערכת לדבר? אז הוא אמר, דבר, והמערכת יחכו, ישנה אנה בלי. שזר חיבר ותרגם שירים, ואף פרסם מבחר שירים פרייתו, אך הוא אהב גם חרזנות, חרזנות מתחכמת, לשעשע את ידידיו ואורחיו. לפני הארוחה, כשהוא היה מזמין לגשת לשולחן, אז הוא לא היה אומר בבקשה לשבת או משהו כזה, הוא היה אומר,
אינך מתבקשת לשולחן לגשת. הפסגה של של הרצון הזה, של ההתחכמות הזאת בחרזנות, הייתה באמת שהוא היה כותב לנו, הקטנים, היה כותב מכתבים בחרוזים. מיכל החמודה, אין זאת ממש תעודה להתחרות מיד עם שירך הנחמד, ולענות בחיפזון, בפזמון, על הפזמון. הייתה תקופה שהרופאים ציוו עליו לאכול תרד. אז מי אוהב תרד? גם הוא לא אהב תרד. הוא היה יושב ליד השולחן, הוא היה מביט על צלחת התרד, והיה אומר, סוס בפרד, יאכלו תרד, ואנחנו נחריז מרד על התרד, על התרד. היה לו מאוד קשה שהוא נשיא מדינת ישראל ובני המשפחה שלו מאחורי השערים הנעולים. הוא עשה הכל כדי שהם יגיעו. והגיעה השעה, והגיע אחיו אברהם עם שני ילדיו, עם ביתו סופה ועם אחיה. הנתק, הניכור, הריחוק, כל כך בלטו בזה, איזה מסך ברזל בין קרובי משפחה. הוא קרא לשחרר את אסירי ציון ועודד את שובתי הרעב שמחו על המאסר. שום זה, זאתי הזעקה של המחאה הזאת הנמשכת מאז רשע יש, והיא תימשך כל עוד לא תישבר זרוע הרשע. הדוד, עוד לפני שהם הגיעו, בשיחה שנים לפני זה, אמר לי באיזה ביטחון נבואי שיהודי רוסיה יגיעו לארץ. וכשהוא אמר לי פעם ועוד פעם, אמרתי, אז יש מסך ברזל והשערים נעולים, אתה אומר, הם יגיעו. אז הוא אמר, הם יגיעו. טבעי היה שהוא אהב את הנשיאות ורצה בה תפקיד היסטורי, מגרה, גדול, מעניין. אבל לעתים חשב את עצמו לאסיר, אסיר בית, אי אפשר לצאת החוצה אפילו לשתי דקות בלי שומר ראש. ולא, זה לא היה הטמפרמנט הבוהמי שלו, קשה היה לו לפעמים. עד שהוא פעם ישב ואמר, מה ההבדל בין אסיר ונשיא? לא הרבה. הנשיא יכול לחון את האסיר, ואף אחד לא יחון את הנשיא. ביום שבו נפרד שזר מהכהונה הרמה, יכול היה להיזכר בקורת רוח, בכל התקסים, החנוכות, הביקורים והעצרות שבהן השתתף, ומהן שאב כל כך הרבה תעצומות נפש. אני עומד בפרשת סיום, וחשבתי כמנהג יהודים לעשות סיום פשוט אמיתי, כאשר עשינו בבית, כאשר היינו גומרים איזה תפקיד גדול, מראה גדולה, וכאשר עשינו את הפרק גדול, ולערוך סיום לכל 10 השנים הללו. ואני, בענווה רבה, אשא הודיה לאלוהי ישראל, שקיימני והזיקני 10 שנים תמומות, בגדולה ובנחלמת שבזכויות איש יהודי בדורותינו. ולידידי הנבחר, הנשיא הרביעי למדינת ישראל, יאמר בנוסח קדומים עלי רש, ויהיה אלוהים עמך. אשרי הלב אשר הציל ליום עברה ועד, ולו רק דמות, ולו רק צליל,
ולו רק צל אורה כליל, ולו רק הד.